ידוע שאסור להוציא ספר תורה מההיכל לבין 10 אנשים. בניין? אי אפשר להוציא ספר בלי זה. ועיקר גילוי התורה זה שהספר תורה בחוץ. זו תורה גלויה. והרצון השם הכי גדול בעולם, שהתורה תתפרסם בכל העולם, שיהיה גילוי לתורה. זאת אומרת, בשביל שהתורה תצא, בשביל שיהיה גילוי, הקדוש ברוך הוא צריך אותנו. צריך שיהיה בניין, צריך שיהיה 10. בלי זה הקדוש ברוך הוא לא יכול לקנות את התורה. התורה מסתתרת בארון. יוצא שכשמוציאים ספרי תורה החוצה, הקדוש ברוך הוא זקוק לנו. אומר הרב, זה הזמן להגיד לקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה זקוק לנו? הושיע את עמך! Yeah.